התקופה שיחד עם הרבנית זיכרונו היה דבר ליבנו על אלה אשנו עינינו הגאון רבי יעקב שעתיאל ניניו מביא את שאלת המדרש מפני מה הנביא ירמיה פתח לשון יחיד על זה היה דבר ליבנו וסיים בלשון רבים על אלה חשקו עינינו למה אמר לשון רבים משיב המדרש ואומר כשמת יהושע בן נון ספדו לו כל ישראל ובכו עליו אמרו מת יהושע מת משה כי בעוד שיהושע היה חי כשהיו ישראל רוצים לדעת מה אמר משה מה דיבר משה מה פירש משה רבנו היה יהושע אומר להם והיה נדמה בעיניהם כאילו משה רבנו בחיים ביום שנפטר יהושע הלך איתו משה רבנו כי לא היה מעתיק שמועה שיאמר להם מה אמר משה לכן אמר הפסוק על זה היה דבר ליבנו יהושע אותו הכרנו אבל את הדור שלפניו לא הכרנו כשהוא היה בחיים היינו מכירים את הדור שלפניו עכשיו גם הוא איננו גם הדור שלפניו איננו מת יהושע מת משה כך אנחנו אומרים היום הסתלק מאיתנו הזקן שבחכמים הגדול שבדיינים הגדול שבלמדנים ענק השקדנים הלכו איתו כל שקדני הדור שעבר מרן הבית יוסף כותב בספרו מגיד משרים על הפסוק ויעמוד יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו ומאוד מאוד ותמלא הארץ אותם אומר מרן הבית יוסף במגיד משרים כשיוסף הצדיק נפטר הספידו אותו פחו עליו וסיפרו משפחיו הוא אומר דע כשמספידים צדיק ובוכים עליו ומורידים עליו דמעות זוכים וזוכה הצדיק שנברא עם מלבושים לאותם נשמות ארטילאיות של אותם מסכנים של אותם רשעים שנידונו בגינם וסיימו את עונשם ואין להם בגד ללבוש וכשמספידים את הצדיק ואנחנו מורידים עליו דמעות אותם דמעות עושים להם בגדים ומלבושים ולכן עכשיו מובן מהפסוק אומר ויעמוד יוסף וכל אחיו כשצדיק נפטר צריכים להספיד צריכים לבכות צריכים להלל ואז נבראים בגדים מלבושים לנשמות למעלה ומתעטפים בהם ועל ידי זה ובני ישראל הנמצאים כאן ואלה שנפטרו פרו וישרצו וירבו ויעצמו במאוד מאוד
מוריי ורבותיי, אספר לכם מעשה אחד. לפני 45 שנה, ביום י"ג טבת, שנת תשל"ג, הלך לעולמו הזקן, הישיש המקובל העצום, רבנו יהושע שרבני, בן 100 וכמה שנים. וההלוויה שלו יצאה במוצאי שבת קודש מבית הכנסת שבשכונת בקה. עמד תלמיד חכם אחד והספיד אותו ואמר, אל תבכו, אל תספידו, כי הוא היה זקן, הוא היה גדול בשנים, כי הוא הביא בנים ובני בנים, נכדים, וראה דור שישי של בני תורה, ולא צריך להספיד. היה עומד שם, עמד שם, אני זוכר את זה כמו היום, מורנו ראש הישיבה רבי בן ציון אבא שאול, וכולו רתח והיה בוכה ואומר, איך אומרים דבר כזה? אדרבה, כשזקן נפטר זה הרבה הרבה יותר קשה, זה קורבן הרבה יותר גדול. מי יכול לספור כמה ש"ס למד, כמה רמב"ם בארבעה טורים, כמה פוסקים, כמה תורה, וביקש שכשתגיע הלוויה לכאן, לרחבה של הישיבה, שהוא עצמו, הרב בן ציון, יעמוד ויספיד. וכך היה, וצעק ובכה כאן במקום הזה ואמר, אל תאמרו זקן, עבר 100, כבר עבר ובטל מן העולם. לא, אדרבה, כמה זכויות לקח איתו, איזה הגנה הייתה על הדור. אוי לנו, מי יגן עלינו? היה לנו אב זקן שהגן עלינו במעשיו, הגן עלינו בתורתו, הגן עלינו בשקידה שלו. איזה עמוד אש שהיה הולך לפני המחנה. וזה מה שהגמרא אומרת במסכת מועד קטן. הגמרא מביאה 3 משלים על מי שהלך לעולמו. האחד עם בארזים נפנה שלהבת, מה יעשו אזורי קיר? לוויתן בחכה הועלה, מה יעשו דגי רקק? בנחל שוטף נפלה חכה, מה יעשו מגבים? ושאלו המפרשים, למה היה צריך להביא 3 דוגמאות? והתירוץ הוא פשוט, ונאמר אותו בקיצור. יש 3 הנהגות שאנחנו לומדים מהצדיק ביותו בחייו. הנהגה אחת זה עצם קיומו, עצם מעמדו והנהגתו את הדור, גם במקומו, גם באותו בית דירה קטנה בשכונת מקור ברוך, משם היה מגן על כל העולם כולו, היה בחינת הארז שהיו כולם רואים אותו מרחוק, והדור כולו היה מקבל יראת שמיים, הדור כולו היה מקבל תורה מכוחו של אותו צדיק. ועל זה אמר עם בארזים רבי יהושע במן, הלך היום לעולמו. רבי יהושע במן נוסע למנוחות, נפלה שלהבת, ירד אש מן השמיים ונשרף בית אלוקנו היום הזה. מה יעשו איזה מכיר? אבל יש הנהגה נוספת,
הצדיק כשהוא חי ומלמד תורה, והתלמידים סביבו כמו הדגים סביב הלוויתן, שהוא המלך של הדגים, מלך הים. לוויתן זה יצרת לשחק בו. ואם הלוויתן, ראש החכמים, ראש הדיינים, הראש של עם ישראל, בחכה עולה, מה יעשו דגי רקק? מה יעשו הצעירים והקטנים? והנהגה שלישית בנחל שוטף, בנחל שוטף נפלה חכה. נחל שוטף זה הצדיק שיש לו מעשים טובים, זה הצדיק שהוא היה בעל חסד. אני יודע על הצדיק הזה כבר עשרות בשנים, כל כסף היה לו היה מחלק לתלמידי חכמים, היה מחלק לישיבות, היה מחלק למטרות צדקה, ולעצמו לא מניח מאומה. ונחל שוטף, על זה אומרת הגמרא, צהלי קולך בת גלים, בת אברהם, יצחק ויעקב, שעשו מצוות כגלי הים. כך היה מנוח מורנו, עטרת ראשנו, רבי יהושע ממן, עושה מצוות כגלי הים. נחל שוטף, מה יעשו מגבים? עליו נאמר, הצדיק עבד, לדורו עבד. הצדיק נאבד לא נאמר. אם היה אומר נאבד, חס ושלום, שהוא איננו, שהוא נאבד, לא. הוא קיים, הוא כעת עלה לגנזי מרומים, אבל לדורו עבד, לנו עבד. כמו שהגמרא אומרת משל למרגלית שעבדה, בכל מקום שהיא מרגלית היא, למי עבדה? לבעליה עבדה. הדור שלנו הפסיד הפסד עצום היום הזה. לפני חודש הסתלק מאיתנו גדול הדור, הגאון רבי אהרון שטיינמן. זה בחינת, על זה היה דווה ליבנו. אבל לא עבר חודש ימים והסתלק גם חברו הבא השני, רבי רפאל, הרבי יהושע עליו השלום, בן רבי רפאל. זכותו תגן עלינו, על אלה חשכו עינינו. אוי נא לנו כי פנה היום כי נתנו ציל לערב. ולכן נסיים בדברי הגמרא שאומרת, כל המוריד דמעות על אדם כשר, הקדוש ברוך הוא סופרם ומניחם בבית גנזיו. וגם לזה אמרו המפרשים, שבחינה פטירת הצדיק זה קורבן המכפר על הדור. אבל לקורבן צריך נסחים, ומסכת זבחים מובא שאם הקריבו קורבן ולא ניסחו יין, הקורבן לא עולה. גם כאן, כשנפטר צדיק, ואם לא מורידים דמעות, כאילו לא אכפת, חס ושלום, הקורבן לא ילך לחינם. לכן, כשמורידים דמעות על אדם כשר, כל שכן על צדיק גדול כזה, גדול הדור, מי כמוהו זכה ללמוד תורה קרוב למאה שנה, הרביץ תורה בישראל. זכורני עוד לפני 40 שנה, בין תפקיד לתפקיד, היה בא כאן לישיבה מדי בוקר, ומתייצב לפני הזמן, ויושב במזרח ההיכל של בית המדרש, והגאון רבי יהודה צדקה היה מחבק ומנשק אותו, והיה יושב מלפני 9 בבוקר עד 13:00 ללא הפסקה, כל גופו רועד וכולו זעב ונע,
ועוסק בתורה בחשק, וכל רם וכל הבחורים היו מקבלים יראת השם ורואים כזה ראה וקדש, והיו לומדים ממנו מה זה חשק של תורה, מה זה אמנה של תורה. אשרה ואשרה חלקו, אשרה כרבי יהושע. אבל אנא, מעת השם יתברך אנחנו מבקשים, אל תסתיר פניך מאיתנו, אל תיקח לנו את גדולי הדור, תשאיר לנו את מה שיש, תשלח לנו את המשיח, תחיה לנו את המתים, ונזכה לראותם בקרוב, עין בעין, ובא לציון גואל במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. אמן יהי רצון.